לקוח פנה אליי, קנה רכב בליסינג, לא עברו 14 יום, רוצה לבטל עסקה, לא נותנים לו, מספרים לו סיפורים, הבטיחו לו שם בחוזה, כתוב, כולל מיגון בהתאם לחברת הביטוח. הוא אומר, טוב, תשימו את המיגון על הרכב, הוא אומר לו, אדוני, אין בעיה, 590 שקל התקנה. איפה זה כתוב? לא כתוב. טוב, קחו את המערכת מיגון, תזכו אותי בכסף. לא. שלך, קח אותה בקופסה. איך יכול להיות זכות בסיסית של בן אדם לבטל עסקה? לא כתוב באתר שום דבר, לא כתוב על החוזה שום דבר, מסתירים. זה הסיפור. עכשיו, כותב מכתב, התראה לפני תביעה ייצוגית, רוצה לשמוע את הצד השני. עונה לי שם איזה עורך דין, אומר לי, תראה, אין כלום. אתה רוצה לדבר על המקרה הספציפי של הלקוח שלך, אני אחזיר לו את ה-500 שקל על ההתקנה של הביטוח, אני אתן לו, עליי. לתקן לכולם, הוא אומר לי, אין כזה דבר. אתה רוצה ייצוגית? לך לייצוגית. חושב לעצמי, מה הוא עושה? הוא מדרדר כאן את הלקוח שלו לתביעה ייצוגית, שתעלה לו הרבה כסף. הרבה מאוד כסף. הלקוח שלי יתבע. למה שהוא לא יתבע? הוא יתבע, פתחו לו את הדלת. אמרו לו בתשובה רשמית שהם לא מתכוונים לתקן, הם לא מתכוונים לעשות כלום. זה מדהים, אני חושבת שהוא קנה את הסיכון בשם הלקוח שלו בעצם. זה מה שהוא אמר. הוא בעצם אומר, אוקיי, זאת התשובה שיש לי לתת לך, עכשיו תעשה עם זה מה שאתה רוצה. העניין הזה עם התוסף של ההבטחה לרכב, הוא יצטרך להחזיר לאנשים האלה את הכסף. כולם יקבלו את הכסף. זה המון כסף. כאילו אני אומר, בוא תשב, דבר, תציע משהו. נכון. תגיד, טעינו, אנחנו עדיין לא נכנסנו להליך בבית המשפט. יש לך אפשרות לעשות צעד עצמי, לקרוא לאנשים האלה, להחזיר להם את הכסף,